הג'ירפה, שבתורה כתוב זמר, ויש אחד מהגאונים שכותב שהזמר בתורה, בעל חיים שהוא נקרא חיה, ומותר לאכילה, אז כתוב הג'ירף, והג'ירפה היא מותרת באכילה. יש בה את כל סימני הטהרה, וגם אנחנו יודעים איפה לשחוט אותה, כן. כי מי שלמד הלכות שחיטה, ולמד את כל הסימנים מסימן כף ומעלה, ובהמשך, ויודע ביורה דעה, שאם אתה שוחט באמצע הצוואר, אתה מסודר. אתה לוקח את האמצע. האמצע הוא תמיד טוב. אתה מתרחק מאזור הבטן, מתרחק מאזור ממש צמוד לראש, ואתה יודע שאתה שוחט באמצע, זה בסדר. מה הבעיה לשחוט באמצע? אשכנזים יגידו לך, יש כאלה יגידו לך מסורת, לא מסורת, גם באשכנזים יש מחלוקת, אם צריך מסורת, לא צריך מסורת, אבל לגבי אכילה, לדעת מרן והספרדים, זה ודאי לא צריך מסורת, בבהמה. כי הסימנים שלה כתובים מפורש בתורה, אבל בעופות,